אחרי שלושה חודשי המתנה בחום הלוהט, עונה חדשה יוצאת לדרך כשהפועל ירושלים של זיו אריה מקווה שהפעם, בניגוד לעונה שעברה, היא לא תסתבך במלחמות הישרדות. מהעבר השני, הפועל חדרה פותחת כבר את העונה החמישית שלה בליגת העל. אסף נימני, המאמן החדש, פתח את הקדנציה שלו עם מאזן מושלם בגביע הטוטו, בתקווה להביא את ההצלחות גם לליגה. הנה, הנה בוטקה יכול להפקיע את הראשון שלו בישראל! וזה בדיוק מה שהוא עושה! נא להכיר! ג'ורדן בוטקה! 1-0 הפועל ירושלים! הוא נתן פה חתיכת בומבה של לבקוביץ', לא היה שום סיכוי לעצור. כן, לבבידי פה עשה טעות בסגירה, הוא לא סגר נכון. ובוטקה מהעמדה שלו מצד שמאל, הוא מגיע והוא מניף את הרגל בביתה חזקה לפינה הקרובה. יש לי לבקוביץ' פה חלק בשער הזה. שוב הראל שלום, מחפש את טוגי. טוגי משתלט יפה, עם החזה מוריד את זה לבדש. מה, אני אוהב חלוצים עם נגוף כזה. בדש יברח שמאלה ואיבד. בדש יברח שמאלה ואיבד לידיים של לבקוביץ'. גם החלוץ החדש, טוגי, מגיע מחוף השנהב. והנה המסירה הזאת לעבר אופק ביטון. ביטון עם הרוחב. לא, למי אתה פותח? נידם פספס את זה. איתי זאדה בן ה-19. שותף בעשרה משחקים כמחליף בעונה שעברה. ועכשיו גוטליב. אוי, איזה שער עצמי! אוי, איזה שער עצמי נוראי של בצ' של נידם. נדב נידם. פשוט בועט וולה לשער הלא נכון. רצה להרחיק ויצא לו הפוך. זה קורה, אבל זה לא נעים. הפועל חדרה משום מקום חוזרת למשחק הזה עם 1-1. זה מתנה. איזה רגע אומלל לקשר של הפועל ירושלים. 1-1 כאן במושבה. הפועל ירושלים עוד לא התחיל לשחק את המחצית השנייה. אמרת בסוף המחצית הראשונה שעם כל הכבוד ליתרון שלהם זה רק 1-0. שביר ועוד איך. זלקה עכשיו אולי ישלים פה מהפך, אבל הביתה שלו לא מוצאת את המסגרת. אבל זה עוד איום. ועוד שלושה חברים שלו חיכו לכדור. זלקה העדיף ללכת לבד. הוא כועס על עצמו עכשיו שהוא לא שיתף את אחד החברים. בואו נראה שוב את חדרה עם הזדמנות לכיבוש. והנה אדלי לוקח את הכדור הזה של סיטבון המחליף. מהלך יפה. כן. סוף סוף איום למסגרת של הפועל חדרה. הוא רק כדור טוב. כדור טוב, אמרתי לך. אוי! זה ביתה. ראית? אם זה מה שהפועל ירושלים מביאה לקבוצת הנוער שלה, סימן שהיא יודעת מה היא עושה. סדריק דון, בן 18. והנה השריקה שמסיימת את המשחק הזה בחלוקת נקודות. הפועל ירושלים 1, הפועל חדרה 1. בוטקה כבש ראשון בדקה ה-20. נידם כבש שער עצמי נוראי. חלוקת נקודות צודקת, כי לכל קבוצה הייתה כאן את המחצית שלה.